הגלות השלישית שעם ישראל עבר בכללות הדורות זה היה הגלות של יוון. היוונים ניהלו מלחמה רוחנית עם עם ישראל. הם לא רצו להרוג אותנו, הם רצו לבטל אותנו מהחיבור והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא עם התורה. ולכן כל מי שהיה מתייבד ומקבל על עצמו את התרבות היוונית, אדרבה, היה מצליח ביוון. מלחמת החשמונאים זו הייתה מלחמה כנגד התרבות היוונית. התרבות היוונית זה התרבות שכופרת ומכחישה את אמת התורה ואת מלכות הקדוש ברוך הוא. החשמונאים עשו מסירות נפש לגלות את מלכות השם, לגלות את כבוד התורה כנגד מלכות יוון, והקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים ונפלאות, כמו שאנחנו מודים בתפילה ובסיפורים שאנחנו מספרים על מה שהיה בזמן החשמונאים. כתוב בספרים הקדושים, מכיוון שהמלחמה של היוונים הייתה כנגד אור התורה, כנגד אור האמונה, לכן הניסים של חנוכה פעלו באופן כזה שהם מגלים את אור התורה ואת אור האמונה ביתר סט. על ידי שאנחנו זוכים להדליק את הנרות של חנוכה ומכוונים בהדלקתם להמשיך אור תורה ואור אמונה בעולם, על ידי זה המצווה של, אור, של נרות חנוכה פועלת. פירוש הדבר שאדם יכול לזכות שיפתחו לו שערים בתורה ואמונה על ידי ההדלקת נר חנוכה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.